תל אביב, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. קהל קדוש, אני דווקא אתחיל מהסוף להתחלה היום. לא נשאיר את הפצצות לסוף. איך אומרים? נעשה את זה כמו שצריך בהתחלה, ואז נתחיל להסביר מהסוף להתחלה את מה שאני רוצה בשיעור הזה להעביר. מסר חד, ברור, חלק, בלי סימני שאלה, ואם מישהו יהיה לו שאלות באהבה, בסוף. תל אביב, בחיים יש מאמין, בחיים יש אומר שהוא מאמין, בחיים יש לא מאמין, ובחיים יש כופר. סבבה? אולי יש עוד כמה שאתם מכירים? נתתי לכם כמה... מכמה שיש בחיים. יש את המאמין האמיתי, יש את היודע שיש השם, יש מאמין בהשם, יש מאמין בדיבורים. יש לא מאמין, יש כופר. מי שמאמין בעין הרע הוא כופר. הוא לא מאמין, לא מאמין. אם אתה מאמין שמישהו שם עליך עין, אתה כופר בתורת השם. אין לך אמונה, אולי יש לך איזה אלוהים מדומיין, אבל לא אלוקי ישראל. כי לא ייתכן, ואני אמרתי השיעור הזה מהסוף להתחלה, לא ייתכן שאם הקדוש ברוך הוא רוצה לתת לי, הוא, הוא, את או היא, יכולים למנוע ממני את מה שמגיע לי. ולא הרצון שלך, ולא התפילה שלך, ולא העין שלך, ולא העין שלו או שלך, או זה שעומד מולי ומקנא לי. יכול להיות שהוא יש לו עין רעה, הוא אין בו ברכה. יכול להיות שהוא לא רוצה שאני אצליח. אבל להצליח או לא, מי שקובע זה המעשים שלי והקדוש ברוך הוא. אם אני מאמין שמי שיכול להפריע לי, כופר. מזה מתחילים את השיעור. אומרת התורה, טוב עין, הוא יבורך. התורה אומרת, אם יש לך עין טובה, אז יש לך ברכה. מה זו עין טובה? אומרת הגמרא. עין טובה זה עין שרואה בחוסר הזולת. בחוסר שיש לאדם שעומד מולו וצריך לו לעזרה, ולוקח ועוזר לו במו ידיו, שתחילת... הפשטת ידיו מתחילה מעינו הטובה שיש לו. אדם לא מוציא מהכיס לעזור אם יש לו עין לא טובה. לדוגמה, אני לא אוהב אותך, אז אני לא יעזור לך. אני לא רואה אותך באמת זקוק לעזרה, אז אני לא יוציא ואתן לך. אני גם לא מאמין לך, אני רואה אותך בעין של שקר, בעין לא טובה, שלילית, רעה, רעה זה שלילי. אז אני לא אעשה איתך חסד. אבל אם אני מרחם עליך, אוהב אותך, ויודע שאתה באמת צריך עזרה, אני רואה את זה בטוב, בעין הטובה שלי, טוב עין, הוא יבורך. אז ודאי שאני אעשה מעשה שאני אתברך על ידו, כי יש לי עין טובה. תל אביב, אני הרבה פעמים שומע, דפקו לי עין, עשו לי עין, שמו לי עין. לא. <coughs> שמת עין לעצמך. אתה הפגום הראשי פה, אתה ההורס היחיד לעצמו כאן, ואתה גם נופל בכפירה בקדוש ברוך הוא, כי אתה אומר שפלוני אלמוני בשר ודם יותר חזק מבורא עולם. זאת אומרת, אתה דוד בא ואומר לי שאם מישהו אמר לי שתיפול, ואני העין שלי עליך, ואתה אומר, נפלתי בגלל שהעין שלו עליי, אתה לא נפלת כי הוא שם לך עין, אתה נפלת כי אתה האמנת שהעין שהוא שם עליך יותר חזקה מהעין שמביטה עליך מלמעלה. הוא אומר השם, רק בגלל שהאמנת שהוא יכול להרע לך, אתה האמנת שהוא יכול להזיק לך, אתה האמנת שהוא יכול עכשיו בעין שלו לפרק אותך. התחלת לפחד ולחשוש וללכת לרבנים ולעבוד עבודה זרה ולהסיר עין ולהסיר כישופים. כל אלה שעוסקים בהסרת העין הרע, בהסרת העין, בהוצאת העין הלא טובה, כל אלה שעוסקים בזה, נוכלים, רמאים, שקרנים, מגלומנים, הזויים, מלאים במיליונים בבנקים. כל המקובלים עשירים. למה? כי הם עובדים על כולנו. כל אלה שמתעסקים בהוצאת העין, מולטי מיליונרים. כי הם עובדים על כולנו. אף אחד לא יכול להוציא עין הרע, כי אין דבר כזה עין הרע. עין הרע זה אני עושה לעצמי. אני מאמין שאם הוא יסתכל עליי לא נכון והוא מקנא בי, אז הוא יכול להרע לי. בגלל שהאמנת שבשר ודם עושה יותר רע, ויכול להתגבר ולהיות חזק יותר מקביעת שמה שקבע לך הבורא עולם, בוראו לא אומר, אה, אתה האמנת שהוא יכול להרע לך? אתה לא מאמין שהמעשים הטובים שאתה עושה או שאני יכול לעשות לך הכל גם אם אלף יבואו עליך? אתה מסיר את האמונה והביטחון בי? עצם העשרה, זו המכה שלך, זו העין שלך, עכשיו זה יפעל. זה לא עין הרע, זה אתה איבדת את השם. אתה עברת על המצווה החשובה ביותר, אמונה בקדוש ברוך הוא באחד. אתה עברת על מה שאתה קורא פעמיים ביום, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. לא כתוב, סליחה, רבקה, לא כתוב רבקה אחת, לא כתוב, סליחה, דודי, דודי אחד, ולא כתוב איציק אחד, ומוטי אחד, ואברהם אחד, ויעקב אחד. כתוב, השם אחד. רק השם יכול לקחת ולהביא לי. איך? על פי האמונה והביטחון שלי. על פי המעשים הטובים שלי. על פי העין הטובה שלי. נקודה. אין יותר כפירה, לפחות לא בשיעורים שלי, לכל אלה שבאים, שומעים, ועדיין מדמיינים ואומרים, שמו לי עין רבנו בחיים, שמו לי עין, בלילה עין הרע נגעתי... עין הרע? מה, אתה טורקי? מה, אתה גר בעזה? מי יכול לשים לי עין? ראיה, אומר הקדוש ברוך הוא, עשירי עולם. האם עיניהם של הקנאים, או עיניהם של הפחותים מהם, אשר מקנאים בהם וראה עיניהם עליהם, האם אינם עשירים לאחר מכן? עכשיו נושא אדם עשיר, מצליח, יש לו עין טובה, עוזר לאנשים, אדם מוצלח, עושה מעשים טובים, נוסע עם מייבך בעיר. כולם מסתכלים עליו, ה... על... שמים עליו עין, כן? האם זה... שהוא נוסע עכשיו עם אוטו והוא מצליח והכל טוב לו, האם זה יכול להפיל אותו? כמה שירים אתם מכירים? טייקונים וטייפונים, יש להם יאכטות, מרביצים שחטות, נהנים מהחיים, נוסעים על מכוניות יוקרה, גרים בפנטהאוזים. כמה אנשים שמים עליהם עין, אומרים, הלוואי הייתי כמוהו, הלוואי היה לי, לא מגיע לו, גנב, זה, השיג בגזל, אני יודע מה, רימה, אצל, לא יודע מה אומרים, מקנאים בו, הלוואי יפול, לא אוהב אותו, לא אוהב לשמוע אותו, לא אוהב להקשיב לו, לא אוהב לראות אותו, שונא אותו, הוא לא בן בנד... אדם, שמים לו לא עין. כמה מהם אתם מכירים שנפלו? אני אתן, אני אתן דוגמה, בסדר? אני אתן את זה בדוגמה החילונית. קבלן מצליח גדול, והוא מצליח. כל הקבלנים הקטנים מקנאים בו כן או לא? כן. גם הגדולים מקנאים בו כן. מה הסיכוי שהוא ייפול? קטן מאוד, רק אם יעשה איזו טעות מסוימת מול הקדוש ברוך הוא, או טעות עסקית. אבל אם עכשיו כולם מקנאים בו 70 שנה, מה, הוא ייפול כי מקנאים בו? כי שמו לו עין? מה פתאום? זמר מצליח. הוא מצליח כבר 50 שנה על הבמות. זה אחד שכולם מקנאים בו ורוצים להתחלף איתו ולהיות כמוהו. ובתוך הברנג'ה גם מלכלכים עליו כי לא סובלים את ההצלחה שלו. מפרקים אותו על ימין ועל שמאל, מה לא אמרו עליו? מה לא הוציאו עליו? איזה עין לא שמו לו? הוא נפל? לא. כל שיעור שהוא מוציא טוב מהקודם. הקהל מת עליו יותר. מה, אין עליו עין? אומר השם לא! אין עליו עין, למה? כי אין מושג כזה עין. אני מחליט, אני עושה, אני קובע. לא אף אחד מכם. אדם שמאמין בעין הרע שישים בראש. כופר. אין לו אמונה בהשם. אם אתה אומר שמישהו יכול לעשות לי רע, סימן שאין הקדוש ברוך הוא. ילד עכשיו בא לאבא שלו, אבא שלו אומר לו, בוא הנה, בוא הנה, בוא הנה, בוא הנה, למה אתה בוכה? אבא, הוא מציק לי. בא אבא, אומר לילד השני, תקשיב, אם עוד פעם אחת אתה תציק לילד הזה, אני אתן לך מכות שלא תשכח, תיזהר ממני. זהו, אבא הולך. יש לי שאלה. הילד הזה עכשיו ימשיך להציק לו או לא? היום לא. לא יציק לו. היום לא. ואם מחר יציק לו, האבא יעניש אותו? את אותו אחד שיציק לו? בוא נגיד שזה שני ילדים. האבא יש לו מילה של גבר, אומר לו, אתה תפריע לאחיך, אתה תקבל מ... אני אעניש אותך. העניש אותו, עשה לו, הוא יפסיק. מה קורה? קורה שאנחנו מה מאמינים? שעכשיו אנחנו, הילד הזה שמציקים לו, ואנחנו עכשיו באים לאבא, אומרים, אבא, הוא יציק לי. ואנחנו באמונה שלנו, לא באים לאבא להגיד, הוא יציק לי. כשהוא מציק לו, הוא נופל. הוא חושב שאין עזרה. אבל לפני שנייה אבא אמר לך, אם יציקו לך, אני אגן עליך. אם יציקו לך, אני אטפל במי שיציק לך. אומר הקדוש ברוך הוא זה בדיוק ככה. אתה מאמין שמי שיציג לך נטפל בו? אתה מאמין שמי שיציג לך נעניש אותו? או שאתה מאמין שזה שהוא מציק לך, בזה הוא יוכל עליך? אם אתה מאמין שזה שעושה לך עין ויכול עליך ומציק לך, ואין מי שיגן עליך, אם אתה מאמין שזה תלוי בו בעין שלו, אז אין לך אבא. <laughs> אתה כופר. אבל אם אתה יודע שיש מי שיציק לך ושהוא יציק לך, יש לך אבא, שאבא יטפל בו, אתה אדם מאמין. ואז אתה מסיר את העין הרע שסתם לחינם האמנת שקיים ולא קיים. פשוט לקחו את זה אנשים שהתעסקו בקבלה, כאילו ב... להוציא קבלות. הם לא כולם מוציאים קבלות, אבל... אבל הם לוקחים סכומי עתק, להוציא לך עין הרע שיש לך בבית. תגיד לי, אתה משוגע? אתה לא שומר נידה, לא שומר נגיעה, לא שומר על שום דבר, ואתה טוען שמה שקרה לך קרה מעין הרע? אומרים רבותינו הטוענים לכך, לא רק בגדר כופרים. אלא בגדר מאשימים זולתם ולא מפילים על עצמם את אשמתם. אתה פשוט אומר עין הרע, למה? כי אתה לא רוצה להגיד אני אשם. המעשים הרעים שלי הפילו אותי. אתה מחפש אשמים כי אתה רוצה להראות שאתה כביכול לא אשם בנפילה שלך, אבאלה. מי שאשם בנפילה שלו זה רק המעשים שלך. שום עין רעה של אף אחד בעולם. מה שכן צריך להיזהר מאדם רע עין. מה זה רע עין, דודי יוסף? רע עין זה לא אחד שיכול להזיק לך. זה פשוט אחד שיכול ללכלך עליך כי הוא מקנא בך, או כי הוא קמצן. שהתורה נותנת את המושג הזה, רע עין, זה רק על אדם שהוא פשוט אדם קמצן, או לא אוהב לעזור לזולת. זה רע עין. למה? כמו שנתתי דוגמה מקודם, הוא לא רואה. בחוסר של הזולת, הוא לא מרחם על הזולת, אין לו רכות בלב, הוא לא רואה שמי שצריך עזרה, יש לו רעות עין, הוא אין לו ברכה. מה הברכה של האדם? הנתינה של האדם. מה הברכה של האדם? המעשים של האדם, שנאמר, מעשיך יקרבוך ומעשיך ירחקוך, דוד. אבל אם אתה מתחיל להאמין שמישהו עושה לי רע, או מישהו עכשיו מערה לי, אתה איבדת את האמונה בהשם. כן, יש מי שמקנא בך. כן, יש מי שלא רוצה את ההצלחה שלך. ובדרך כלל, זה אנשים שהכי עזרתם להם בחיים. זה אנשים שנתת להם את החיים שלך. דעו לכם. אני מכיר אנשים, דודי, אני אגיד לך על הבשר שלי. אני התרחקתי מאנשים שיש להם רע עין. לא כי הוא עשה לי עין הרע. כי הוא רע עין. שהוא עשה בעיות בבית עם אשתו, אני הראשון הייתי להציל לו את הבית. ושהוא נפל בעסקים שלו, אני הראשון שהייתי שם להציל לו את העסק שלו. אבל שלי קצת היו בעיות, או הייתי צריך אותו, הוא היה האחרון שהיה שם. זה לא משנה איפה הוא יהיה. עד שהוא לא יצא, אני לא אכנס לאיפה שהוא יושב. ואם אני אכנס לאיפה שהוא יושב, אני אצא. כי זה, אני לא מפחד מהעין שלו. אני לא מפחד מהעין הרעה שלו, דודי יוסף. אני מפחד להתקרב למנוול הזה, שהוא לא בגדר אדם. שהוא יכול להזיק לי בזה שהוא יישב לידי. שיראו אותי יושב לידו. זה ההיזק הכי גדול בחיים. אני לא רוצה לשמוע אותו. מנוול. זה אחד שברא, זה רוצה שכולם יעזרו לו. אבל שמי שצריך עזרה... הוא בורח לו. זה רעיין. זה אסור, הגמרא אומרת, אסור לו לתת לו לברך על כוס יין. אסור שהוא יברך על כוס יין. ואם עושים ברכת המזון, להשתדל שהוא לא יעשה את הזימון. כי אין שום ברכה באדם הזה. הוא מקולל, הוא רעיין. שאתה רואה בן אדם כפוי טובה, דודי יוסף, שאתה יודע יש פה אדם שמקנא בי, שים בראש, זה לא יהיה בחלקה שלי. לא בחיי, לא במותי, לא בביתי, לא בבית עסקי, בשום מקום. אבל לחשוב שהוא עושה לי עין? אין דבר כזה. האמונה שאתה מאמין שהוא עושה לי רע, זה עין הרע. אתה אשם. אתה אמור לא להאמין שהוא עושה לי עין הרע. אתה אמור לדעת, הוא לא יהיה חבר שלי. הוא לא יישב לידי, הוא לא חלק ממני, אבל הוא לא יכול לעשות לי רע. אם מישהו רוצה לעשות לי רע, זה רק אם הקדוש ברוך הוא מתיר לעשות לי רע. והקדוש ברוך הוא יתיר לעשות לי רע, רק אם עשיתי אני רע. זהו, נקודה. לכן לדעת, אומר משלה, נבעל לעון ישרה עין, ולא ידע כי חסר, אומר שלמה המלך, הוא אומר ככה, הכוונה לאדם שממהר להתעשר, נבעל לאון. אדם שיש לו רע עין, רוצה להתעשר מהר, איש העין, האוף שלי, הוא רוצה ישר להיות עשיר. יש לו כזאת תראות עין, הוא לא רוצה לאט לאט, הוא לא חי ממה שיש לי, נהנה מה שיש לו. הוא רוצה עכשיו, בום, טראח, להיות עשיר גדול. הוא עכשיו הלך לעבוד אצל איזה ירקן, הוא רוצה אחרי שבועיים לפתוח בסטה משלו, אחרי חודשיים הוא רוצה להיות הבעלים. של השוק הסיטונאי. למה? מי הוא? הוא אומר את הגמרא נקרא נבעה לאון ישרה עין. אדם שיש לו עין רע רוצה להיות עשיר מהר. אבל הוא לא יודע, הוא לא יודע שברעות שלו יש לו חוסר גדול. מה החוסר שלו? אדם שרוצה להתעשר מהר ורוצה לאסוף מהר ולעשות מהר, אז מה הוא לא עושה? הוא לא עושה מעשרות, הוא לא עושה תרומות. הוא לא עושה צדקה. <אז> מה הוא חושב? הוא אומר, אם אני אתן, יחסר לי. אם אני אוציא, פחות תהיה לי. אז, אז הוא מה? <אז> הוא עושה ועושה ועושה, והוא בגדר איש רע עין. ואינו יודע, אומרים המפרשים, שהקמצנות שלו היא זאת שמביאה עליו את המחסור. זה שהוא קמצן. זה שהוא לא נותן, זה שהוא לא מפריש מעשרות, זה שהוא לא עושה תרומות, זה שהוא לא נותן צדקה, זה הסיבה שהוא לא יכול להתעשר. זה אומר שלמה המלך. בספר דברים כתוב, אדם שיש לו רע עין, שיש לו עין רע, זה אפילו יראה את אח שלו שנפל, לא ירים אותו. זה יראה באדם זקוק, לא יעזור לו. למה? כי הוא לא שעשה לאח שלו עין רע בגלל זה אח שלו נפל. כי הוא עצמו יש לו עין רע, הוא אוהב שאנשים נופלים. הוא לא ירים אותם. וזה החטא הכי גדול. זה אדם מקולל. לכן, רבותיי, כשאתם שומעים על עין רעה, מדובר על אדם עם תוואים רעים. והרי ידוע שכל התוואים של האדם וכל החשקים של האדם הולכים אחרי העין. עין רואה לב חומד. I, I רואה, לב חומד. כתוב, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי <אז> עיניכם, <אז> אשר מה אתם? <אז> מה זה זונים אחריהם? <אז> אתם <אז> ניזונים מהם. <אז> אדם ניזון <אז> ממה שהוא רואה. <אז> לכן, מי שמאמין שמישהו עושה לו עין, הוא כופר. תל אביב, אמרה תורה טוב עין, הוא יבורך. הוא יברך, הוא לא יבורך, אומר שלמה המלך, הוא יברך, כי נתן מלחמו לדל. יש גמרא בסוטה. הגמרא אומרת, אמר רבי יהושע בן לוי, אין נותנים כוס של ברכה לברך, אלא למי? לטוב עין. שנאמר, טוב עין, הוא יבורך. אל תקרי יבורך, אלא יברך. עכשיו שאלה אליכם. הכוס שמדובר שם זה על כוס של ברכת המזון. יש שטוענים גם לתת לו כוס של קידוש לברך. למה? יש עניין בקידוש שאתה מברך, דודי יוסף. כשאתה מברך בורא פרי הגפן, מיד להסתכל ביין. מיד להסתכל ביין. לשים את העיניים, להסתכל ביין, לראות את הדמות שלך ביין, לתת חיוך. למה? היין הוא דין. לכן, לפני ששותים יין, נהוג גם לקחת קצת מים במזלג ולשים מים לתוך היין, כי המים זה חסד. להמתיק את הדינים. את המים בתוך היין. טיפות עם מזדק של מים, לקחת מזדק בתוך כוס מים, לקחת את המזדק לשים את הטיפות האלה בתוך היין, להמתיק את הדין. כשאדם מחייך ליין, הוא מחייך לדינים. לכן ברכת הגפן היא ברכה מאוד חשובה. למי לתת אותה אם אתה נותן? למישהו שאתה יודע, דודי? טוב, שיש לו עין, עין ברה טובה. טוב עין הוא יבורך. עכשיו תענה לי, אדם ענב, כמו הגפן, הוא ירצה שיהיה לך טוב או רע? אדם פשוט, יעני דרויש, עמך, אדם, תן לו ערק טיפה, מבסוט, תן לו ככה מלבפון, זה קצת זה, מבסוט, לא מחפש להיות יותר טוב ממך, לא מחפש להתעשר עליך, לא מחפש את איתך, ישר איתך, ענב, כמו ענבים. כיף לך להיות לידו? חי איתו, מוכן לחיות איתו. היית רוצה לו לקדש? למה? למה? זה התשובה של רבי יהושע בן לוי אומר. אומר, כשהלב שלו טוב, והלב שלו אוהב, והלב שלו אחד שנותן, והלב שלו דואג, והלב שלו, באיזה צבע הלב? אדום. אדום. אומר, שיש לו לב טוב, מה זורם בלב הזה? דם! מה הצבע של היין? דם! כשאדם מברך על הכוס, תן לאדם לברך על הכוס, שהדם הזה, הלב שלו, זורם בו? דודי יוסף. זה נקרא טובה אם הוא יבורך, הוא יברך. <אז> לכן קהל קדוש, מי שמאמין בקדוש ברוך הוא, מי שלא כופר, אחרי השיעור הזה, עין הרע לא בבית ספר שלי. דודי יוסף היום אמר לי, קבע לי את הנושא של השיעור, אני מודה. פה בשכונת התקווה, 90% מהשיעורים שיש כל חודש, דודי יוסף קובע אותם. הוא היום ביקש שיעור על עין הרע, לא יודע אם הוא ציפה לכזה שיעור. אבל דבר אחד אני רוצה להגיד לכם, כמו שפתחתי, מי שמאמין פה, ויושב כאן, וחושב, שמישהו יכול להזיק לו והקדוש ברוך הוא מסתובב ולא מסתכל, נעלם ועומד בצד, הוא כופר. היחיד שיכול להזיק לך זה החטאים שלך ובזה שהורדת מהקדוש ברוך הוא ברמה שהפכת את זה שעומד מולך יותר חזק מאבא שבשמיים. עיני השם משוטטות, הקדוש ברוך הוא מסתכל על כל הארץ. הקדוש ברוך הוא מביט בך מביט הקדוש ברוך הוא עליך. וזה עכשיו מסתכל עליך, אומר השם? שנינו מסתכלים עליך, אני אתה הבן שלי. זה מסתכל לך בעין רעה, לא אוהב אותך. הוא לא רוצה שתצליח, הוא שומע שאתה מצליח, בא לו למות. עכשיו, מה אתה אומר? אתה עכשיו חלילה מפחד ממנו, או שנפלת? לא הבנתי. אם הקדוש ברוך הוא לא רוצה שתיפול, אתה תיפול. אם הקדוש ברוך הוא רוצה להציל אותך, הוא יציל? אם הקדוש ברוך הוא רוצה לשמור עליך, הוא ישמור? זה למה הוא לא ישמור? כי אתה זרקת אותו בזה שהאמנת שהעיניים של בשר ודם יותר מהעיניים של בורא עולם. אומר השם, אם את העיניים שלי מכרת, אין מי שישמור עליך, העיניים שלי לא עליך. אתה כופר. אדם שאומר, לקחו לי, עשו לי, שמו לי. אתה עשת את זה לעצמך, זה החטאים שלך העבירו אותך. פה, פה אצל דודי יוסף לפני שנה דיברנו על הימורים. הייתי עכשיו בלאס וגאס. הקדוש ברוך הוא עדי בשמיים, הבן שלי ליד היה איתי. לא רוצה להזכיר אותו, את הבחור, אבל הוא בחור מאוד טוב, הוא מהמר. אתה יודע מה הוא אמר לי? דרך כעסתי עליו דודי יוסף? כעסתי עליו ברמה שלא יכולתי לכעוס עליו, אבל כעסתי בבפנים שלי, שחבל שיהודי מדבר ככה. ביום הראשון ששתקתי, ביום השני ששתקתי, אבל ביום, ביום שנסעתי, לפני ששרון המתוק פגש אותי, אז פגשתי אותו. כי הוא פגש אותי ביום הראשון שהגעתי, ככה באקראי, אין אקראי, מת השם. השם רצה שאני אוכיח לו שהוא לא מדבר נכון. ואז אמרו לו, תקשיב, צדיק שלי. תראה מה אתה אמרת לי ביום הראשון, אני ככה וככה, ורבנו, ואיזה כיף לראות אותך, ואיזה... יצאתי מאיזה מקום שאכלתי, ואז הוא פגש אותי. והתחנן אליי שלהיותי בקשר, כי הוא עובר תלאות, ועובר ייסורים, הוא אחד שהיה לו הכל, ו... אמרתי לו, יש לי שאלה אליך. אתה אומר שהיה לך הכל ונשאר לך כלום, נכון? כן. אתה אומר שעשו לך עין, אנשים? מאז שעשו לך עין אתה מפסיד, לא הולך לך, ויש לך מוח מדהים. הוא רק אומר, לא, יודע, דלול, דפקו לי עין. אמרתי לו, תקשיב האם להמר מותר, דודי? מה העונש של המהמר? זה בן מקולל. פסול לעדות. הקדוש ברוך הוא מפרק אותו בגשמי וברוך אני, לא משאיר ממנו רבב. ומה הוא אומר לי? עשו לי עין. אני ביום השני שנסעתי, אמרתי, מה יש להפסיד? אני כבר נוסע. מה יכול להיות? אני חייב להגיד, לא רוצה להקשיב. לפני שנכנסת לקזינו, היה לך או לא? אמר לי, בטח שהיה לי עבודה מסודרת, כסף, מה שקורה, הכל היה לי. אמרתי לו, תענה לי. כשהתחלת לשחק, מה היה? הוא אומר, הרווחתי, אלצ'אל הרווחתי, ואז מה קרה? ואז הפסדתי, ואז מה קרה? ואז רציתי להחזיר את ההפסד. ואז נגמרתי. הוא חייב בריבית שתיים וחצי מיליון דולר. בריבית. מה הוא אומר? דפקו לי עין. לא דפקו לך עין! אדם שמהמר, הקדוש ברוך הוא זורק אותו ממנו. לכן, דודי, אף אחד לא שם עליך עין, אף אחד לא יכול לשים עליך עין. אני מכיר בן אדם, יש לו מאה סופרים בארץ, אתה, אתה סיפרת לי עליו. יש לו יותר ממאה? לא כולם מקנאים בו? לא כולם היו רוצים להיות לידו? לא כולם שמים לו עין, נוסעים להפיל אותו, הוא נופל. אז יבוא איזה אחד קקמייקה שיש לו 200 שקל בכיס, ומחר הוא מאבד אותם, יגיד, שמו לי עין. נו, בחייאת. אי אפשר לשים לך עין. מי ששם לך עין זה אתה במעשים הרעים שלך, נקודה. ואם אתה לא מאמין בזה, אין לך אמונה בקדוש ברוך הוא. ממשיכה התורה ואומרת, כל מי שיש בידו שלושה דברים הללו, מתלמידיו של אברהם אבינו, מה הם? עין טובה ורוח נמוכה ונפש שפלה. מתלמידיו של בלעם, מי הם? עין רעה ורוח גבוהה ונפש רחבה. זה משנה באבות ה' ט'. חז"ל אומרים לנו, עין רעה במושגים של חכמנו זה תכונת נפש ראה שיש באדם יחס עוין לסביבה. שכתוב לך עין טובה, זה יחס אוהד לסביבה. פשוט. אדם פתח עסק, אתה בא ואומר, אני מה זה שמח שפתחת את העסק. אני גם אחרי שבועיים אומר לך, אני רואה שמלא אצלך, אני נשבע לך, אני מה זה שמח. הלב שלי תוציא את הלב, תפתח אותו, תראה כמה אני שמח. תגיד לי, זה עין טובה או עין רעה? עין טובה. עכשיו בא אחד שמצד שני מאידך גיסא מקנא בזה שפתח והולך לו, לו והוא לא אומר לו כלום, אבל הוא בלב שלו מה, תראה מפוצל... אה? נאכל. תגיד לי, יש לי שאלה. האם בגלל שהוא נאכל או עין שלו על העסק יפסיקו להגיע קליינטים? לא יעזור לו אבל, הוא יצליח. למי רע? למי ששם את העין שלו רע, לא למי שהוא שם עליו. זה עצמו שיש לו עין רעה, הוא חי רע. למה? הוא כל החיים חי במרמור שלמישהו הולך ולא לא הולך. להוא טוב ולי לא טוב. ההוא טוב לו ולי לא טוב לו. ההוא זורם לו ולי לא זורם לו. הוא מהעין הרע שלו על עצמו הוא ימות מוקדם. לכן הגמרא אומרת, נכנסו שניים גדולים לבית העלמין ושאלו אחד את השני. רבנו, אתה רואה פה? אתה רואה פה כולם שוכבים? אומר לו, כן, אני רואה. אומר לו, תגיד לי, ממה כולם מתו? אמר לו, תשעים ותשע מתוך מאה שמתו פה, מתו מעין הרע. אמר לו, מה, מה זה, ככה מעין הרע? אמר לו, כן. מה, ככה שמו עליהם עיניים? אמר לו, לא. הם שמו עיניים על אחרים. מרוב שהם ראו שאחרים מצליחים והם קינאו, הם ראו שלאחרים הולך והם נשרפו, מרוב שהם ראו שטוב לאו והם השתגעו, והם כבר התבלבלו והעין שלהם נהייתה שחורה, והם סבלו שטוב לחבר שלו, מזה שהוא קינא וסבל והיה לו רע שטוב לחבר שלו, מהרע הזה שנהיה לו בפנים הוא מת. עליך <עש> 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 כמה אתה מחזק אותי. לכן אומרת התורה, כאשר יש לאדם עין רעה, וכאשר האדם אינו רואה את הטוב שיש בכל דבר, זה עצמו, העונש שלו. הוא רואה אותך מצליח, לא טוב לו. אתה חושב שהוא יכול לעשות לך רע בזה שלא טוב לו? לא, הוא עושה רע רק לעצמו. הוא הולך הביתה ממורמר, הוא מתחיל לשנוא אותך, הוא לא אוהב אותך, הוא מקנא בך, הוא לא טוב לו, למה? אתה מצליח. זה עין רע. על מי עין רע? עליו. הוא יכול לעשות לך רע? בחיים לא. למה? אם השם רוצה לתת, השם נותן. ואם השם רוצה לקחת, השם לוקח. כמה אנשים? בעולם עשירים או מצליחנים, ראיתם שנפלו בחיים, מעט. נפלו בגלל פעולות לא נכונות, בגלל מעשים לא נכונים, בגלל שהקדוש ברוך הוא החליט. אבל אם נחשוב שכל המצליחנים, יש עליהם הרי קינה גדולה ועין הרע. אז אם העין רע הייתה עובדת והקינה הייתה עובדת, אז כל הגדולים היו נופלים. כל המצליחים היו נכשלים. הראיה מכאן שאין שום עין רע. העין רע היחידה שיש בעולם זה אתה עושה עין לעצמך. זהו. אדם מביא לבית שלו אנשים, יש לו בית ב-12 מיליון דולר. הוא חי שם? הנכדים שלו כבר חיים שם? הבית עומד כבר 40-50 שנה. למה הוא לא מתפרק? כי הוא אדם טוב, עושה מעשים טובים, כמו שקראנו מקודם פה. עושה מעשרות דקות, נותן, נותן תרומות, יש לו עין טובה, מרחם על אחרים. לא מפספס לעזור, וכל מי שיכול פושט לו את היד. אומר הקדוש ברוך הוא, בלב זורם לו חסד, אז הקדוש ברוך הוא נותן לו את הגפן חופשי, נותן לו את הברכה של היין חופשי, כי הדם הזה בצבע של היין. טוב העין הוא יבורך. מה, כל אחד שבנה אווילה, אווילה נפלה לו? מה, אחרי יומיים כונס נכסים בא לו? כל אחד שבנה אווילה זהו, נגמר לו? לא. לא, למה? מתי זה יכול להיגמר לך? שבנית וילה, אבל פתחת סתם עסקים. שבנית וילה, והלכת להמר והתעסקת בהימורים. שבנית וילה, והתחלת לבחור סמים, תפסו אותך, כלאו אותך 12 שנים, אז אין לך מאיפה להכניס הכנסה, כי כבר אתה לא עובד לך כאלה בעזבת ו... אבל לא נפלת מהעין הרע, רק מהחטאים שלך, היה משוגע. לכן, מה זה השטות הזאת להאמין בזה? מתוך מאה אחוז שחקני כדורגל מצליחים, אפס נקודה אפס משהו נפצעים. עכשיו, כל המיליונים של השחקנים שהם קנים בגדולים, אם הם היו מקנאים ושמים עליהם עין, למה הם עד היום לא נופלים? כי אם הקדוש ברוך הוא החליט שהוא ישים גולים עד גיל 40, הוא ישים גולים עד גיל 40. <laughs> מי יעזור לו? הכניסו לנו לראש, דודי, יש עין הרע. ואז יש מקובלים, ואז יש רבנים, ואז למקובלים יש מיליארדים, למוכרי הקמעות והחרטוט יש מיליונים, ואז אפשר לעשות ניקיון בבית, ואפשר שכל אחד שאפילו לא חזר בתשובה, חזר בתשובה יומיים, נהיה מנקה עיניים, נהיה עושה ניקוי עין, ואז מה קורה? העין הרע, את מי משמש? את הרשעים בעולם. מי השם? אלה שמאמינים בעין הרע. מה הם לא מאמינים? בקדוש ברוך הוא. מי אתה? כופר. <laughs> כופר שכמוך. אני אחרי השיעור הזה, דודי. השם עדי לא רוצה הרבה. דבר אחד אני מבקש מהקהל פה ומי שצופה בשיעור הזה בבית. לא להאמין שמישהו יכול להזיק לי עם העין שלו. לא להאמין שמישהו יכול להזיק לי בחיים בכלל. ובטח לא העין שלו. ומי ששם עליי עין, הוא שם עין על עצמו, נאוריאל אהוב שלי. אף אחד לא יכול להזיק לי. אישה מטומטמת, מה אומרת? עשו לנו עין. נכנסו לנו הביתה, דפקו לנו עין. שאלתי את הבעל, תגיד לי, הייתם חיים 16 שנה ברומאו ויוליה? אמר לי איזה רומאו ויוליה. אמר בנו, איזה רומאו ויוליה? ראית פעם דרדסים? זאת גרגמל! זאת גרגמל, רבנו! ראית פעם את ההוא עם המתנות של הדרדס, איך קוראים לו? שנותן, אה? איך? קונדסון, קונדסון! אומר, אני חייתי עם קונדסון! זה כל פעם שהייתי מביא לה מתנה, הייתה מחזירה לי פצצה! ובגלל שהם לא, בגלל לא הסתדרו והתגרשו, מה היא אומרת לכולם? נכנס לנו עין רעה. לא נכנס עין רעה. את אדם רע. בגלל שאת אדם רע עם נפש רעה, שאוהבת רק את עצמך, לא לעזור לאף אחד, רק לעצמך. אז נפלת ונכשלת בחיים. לא עין הרעה הכשיל אותך, העין הרעה שלך הפילה אותך. זו אמת. זו אמת. בא לי בחורה, בא לי בחור, בא לי בחור, השם עדי, בא, ואומר לי, איש, תדע לך שאני וגרושתי התגרשנו רק מסיבה אחת. אמרתי לו, ומהי? אמר לי, יש לנו חבר משותף שפשוט קינה בזוגיות שלנו. הוא היה שם לנו עין. אתה רואה, אני הולך עם החוט האדום, הולך עם חוט האדום, עובד עבודה זרה. יותר גרוע מפסל של בודה שרקדו סביבו. חוט אדום, מינה גויים. אומר לי, אתה רואה, אני הולך עם חוט אדום ועין? הבאתי את זה מטורקיה, נו, ברור, רק טורקי כמוך, ארדואן מביא שטויות כאלה. אומר לי, אני הולך עם זה, ומאז אני מרגיש שיש עליי פחות עין. איזה טמבל. איזה טמבל. עכשיו אני, עכשיו אני, רונן הקטן, מכיר את גרושתו, וגרושתו היא הבן אדם האומלל ביותר שקיים במדינת ישראל. הבן אדם הזה יש לו אהבה עצמית, אתם יודעים איך זה קוראים לזה בחילוניות? באדם שאוהב את עצמו ולא מודע לזה? נרקסיסט. <laughs> <laughs> כן, באמא, זה מחלה. <laughs> זה אדם שאוהב את עצמו, <laughs> אוהב רק את עצמו, הוא קונה רק לעצמו, הוא משאיר רק לעצמו, הוא חולה על עצמו, <laughs> הוא מדבר על עצמו בגוף שלישי. נגיד קוראים לה עכשיו נורית? אין כמו נורית. נורית מספר אחד. וואו, כולם אוהבים את נורית, נורית האישה הכי טובה, כולם נורית, והיא מדברת על זה, נורית, נורית. הבן אדם חולה על עצמו. המדרש אומר, כסיל הוא חכם, מה הם? מה ההבדל ביניהם? כסיל אומר לו, הרופא נשאר לך שבוע. החכם אומר לו, הרופא נשאר לך שבוע. אומר מדרש, כסיל, מה עושה? לוקח את המיליון דולר שיש לו, והולך שורף, הולך זה, מעשן, מריח, עושה, משחק, זה, נהנה, טאג, שורף. אומר לך, נשאר לי עוד יום, נשאר לי עוד זה, טאא, טאא, טאא. אומר לך, נשאר לי שבוע, נהניתי בשבוע שלי. מה, ראית איך נהניתי? אני יודע לחיות. היה לי שבוע, ניצלתי כל דקה. חכם מחי. מיד הולך, מה אתה צריך? קח, תרימו, תקנו, תביאו, תעשה את האלמנה, זה, יתום, תא, תע, תעזרו. אומרת התורה, שניהם, שניהם נפטרו אחרי שבוע. לשניהם הרופא נתן שבעה ימים. לשניהם היה אותו סכום. אך זה יצא כסיל, זה יצא חכם. למה? זה נהנה לעצמו ולא נשאר לו כלום. ולעתיד לבוא אחרי שנפטר, ישלם על כל השבוע הזה. זה שנתן לאחרים? נתן לאנשים ליהנות וייהנה מהשבוע כל החיים לעולם הבא ולעולם הזה. דודי אבא שלי תמיד אמר לי שעובר הזמן מהר סימן שנהנים. סימן שנהנינו כולם פה ביחד. קהל קדוש, קהל קדוש. במשנה באבות ב' אמר להם, כן רבי אליעזר. אמר להם צורו איזוהי דרך ישרה שידבק באדם רבי אליעזר אומר עין טובה אמר להם צורו איזו דרך רעה שיתרחק ממנה אדם רבי אליעזר אומר עין רעה אז יש עין רעה? לא יש אנשים עם נפש רעה הם אנשים קמצנים הם אנשים לא טובים הם אנשים שלא רוצים לתת לאחרים הם אנשים ש... יכולים לאמלל את הילדים. אנשים שיכולים לאמלל את האישה. אנשים שיכולים... מתקמצנים. יש להם נפש רעה. אין להם עין טובה. מי מפסיד מזה, על פי מה שלמדנו? הוא! לא אתה, דודי! צאו מהסרט הזה. אני אוהב אותך אהבת נפש. אני אין מקום שאני לא הולך ואני לא מתעדר בך. תשאל את צחי בשרי מה אמרתי לו. דודי יוסף, זה, יש לו לב יותר גדול מהגוף. ותזכור מה אני אומר לך, דודי. אחרי השיעור הזה, תוציא מהראש. אין מי שיכול לשים עליי עין ולשים לי עין. אין מושג כזה. הברכה נמצאת בדבר הסמוי מן העין. מה זה סמוי מן העין? מה? מוחבא. מה זה אומר? זה אומר רק אם יש. תקשיב, תקשיב לפירוש. מה זה ברכה בדבר הסמוי מן העין? שתדעו כולם. ברכה בדבר הסמוי מן העין, מה הכוונה? שאף פעם אל תנסה להוציא למישהו עיניים עם מה שסמוי לו. לאדם הזה אין את מה שיש לך. אם אתה מראה לו בכוונה את מה שיש לך כי אין לו, שמה תיגמר הברכה שלך. כי אין מצווה להוציא עיניים לאנשים. אבל אם יש לך, ואתה עושה את זה כי יש לך, זה לא אומר שזה לא סמוי. כמה אנשים נוסעים על מרצדס וב.מ.וו. ומה, אין להם ברכה? נוסעים על מייבח ומטוס פרטי, אין להם ברכה? יש להם תמונה במשרד של המטוס הפרטיס שלהם. ראית שנגמר להם הברכה? לא, אבל אומרת התורה, אם אתה עושה את זה כדי להוציא לו את העין, כי סמוי לו, כי הוא מסכן, אין לו, שמה תאבד את הברכה שלך. זאת אומרת, אל תעשה משהו לפגוע ולגרום למישהו להרגיש מסכן, כי לך יש ולא אין. זה כמו שאדם מעלה תמונות של אוכל לסטטוס, או לטיק טוק, או לפייסבוק. למה? יש אנשים בישראל היום שאין להם מה לאכול. צלם לעצמך, תשאיר לעצמך תמונה. למה להוציא עיניים לאלה שאין להם אוכל? אחד כזה בסוף יישאר רעב לאוכל. הילדים שלו היו עניים, אתה יודע למה? כי היו אנשים מסכנים שאין להם אוכל. והוא הוציא להם את העיניים. למה? תימנע מזה. תימנע. לכן, לכן אדם צריך מאוד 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 להימנע מלפגוע באלה שאין להם. כי אז הוא מתחיל להיות... רע עין, ורע עין אין לו ברכה. שם מתחילה הנפילה. לא בזה שיש, לא, או בזה שלא, לא. לא, רבותיי, לא. אחרי השיעור הזה יש לי מטרה אחת האהובים שלי. צאו מהסרט. תחזרו לסרט האמיתי. אני מאמין באמונה שלמה, בקדוש ברוך הוא בלבד. אין עוד מלבדו אחד, יחיד ומיוחד. שולט, שליט על כל העולמות. אין עליו. אין מעליו, ואין כלום חוץ ממנו. הגמרא כותבת, עין הרע ויצר הרע ושנאת הבריות מוציאים את האדם מן העולם. איזה עין הרע? עין הרע שלך, שמביאה אותך ליצר הרע, כי אתה לא מסתפק במה שיש לך. ושהעין שלך לא מסתפקת ואתה בא לידי יצר הרע שאתה נופל בו כי אתה לא מסופק ממה שיש לך, אז אתה גם מתחיל לשנוא את זה שיש לו! אז שוב אנחנו חוזרים, שהעין הרע זה לא ששמו עליי, <אז> זה העין הרע שאני שמתי על עצמי. אני מקווה שאחרי השיעור הזה כולנו נדע שיש מנהל אחד לעולם, דודי יוסף. יש בעל הבית אחד, אבא שבשמיים. לסיום השיעור רק נביא רק את החלק הזה, שלא נפספס אותו. אומר הרב, הבורא מנהל את העולם באמצעות שתי מידות עיקריות. האחת היא מידת הדין, והאחרת היא מידת הרחמים. מידת הדין דורשת דין וחשבון על כל מעשה של אדם. סחר על מעשים טובים. ועונש על מעשים רעים, זה מידת הדין. מידת הרחמים פועלת על מנת שאדם לא יענש מיד על מעשיו הרעים, ומעשיו נשארים תלויים ועומדים, מתוך תקווה שבינתיים יתחרט ויעשה תשובה. חז"ל מלמדים אותנו שיש מספר דברים שיכולים לעורר את מידת הדין. אחד מהגורמים להפעלת מידת הדין הוא מקרה של עין הרע. אז מה זה עין הרע? אומר, שתראה איזה תשובה הוא אומר. הוא אומר, מידת הדין תתחזק ותגבר על מידת הרחמים, אנשים תלויים שכל אדם עבירות שביצע, שלא יתחרט עליהם עדיין. זה לא עין הרע ששמו עליך, זה העין רעה של עצמך, שאתה לא רואה ברע שעשית. ובגלל שלא עשית תשובה על הרע שעשית, אז בסוף את המכה שלך קיבלת. לא יודע אם הבנתם. מקווה שכן. לא! מידת הרחמים ממתינה איתך! אבל אתה לא התעוררת לעשות תשובה, ואתה עדיין ממשיך לעשות רע, ואז בגלל שיש לך עין רע, אתה לא רואה את הרע שבך, אתה חושב שאתה טוב, ומרוב זה שאתה חושב שאתה טוב ולא עשת רע, אז הרע מגיע אליך. כי מה צריך אדם לעסוק כל החיים? כל ימי חייו יעסוק בתשובה, בתורה, במצוות ובמעשים טובים. וכך יביא על עצמו עין טובה ורחמים. דודי. שניים באים לשופט, אחד עשיר, אחד עני. האני אומר לשופט, אני מהיום קבל על עצמי להתפלל שהעשיר הזה יהיה אני. האם השופט, בגלל שאני ביקש את זה, יכול לגרום לעשיר להיות אני? למה לא? תענו לי רגע. כי מה? לא, לא, לא אהובים שלי, לא, זה לא התשובה. למה השופט לא יכול לגרום לעשיר להיות עני, כי אני ביקש שהוא יהיה עני? אני, אני מקנא בו, אני גם שם עליו עין, לא רוצה שהוא יצליח. טוב מאוד. בגלל שלשופט אין סיבה להעניש אותו, כי הוא לא עשה רע ועבר על החוקים, אז הוא לא יכול לגרום לו לא ליפול. אלף עניים לא יעזרו. אם העשיר הזה, יתחיל לעשות חטאים, ולגרום לשטויות, ולעשות בעיות, ולהתחיל לעשות בעיות ושטויות ושטויות ובעיות, אז כשהוא יבוא לשופט, שיתפסו אותו, אז השופט יעניש אותו בסכום כספי. ואז הוא יכול להיות מהשיער, אני. מי גרם לו להיות אני? אני? לא, הוא עצמו. את זה אחרי השיעור אני רוצה שתלמדו ותיקחו מכאן. היה שווה לי שעה להזיע כאן בחורף, כדי שאחרי השיעור הזה... כולם יצאו ויגידו, לא מאמין יותר בעין הכחולה עם העין באמצע, לא מאמין בחוטים אדומים, גם לא מאמין ברבנים וחרטות שמהיום אומרים לי, יש לך עין עליך. רב שאומר לך, יש עליך עין, אם אתה יכול, תוציא לו את העין. אם אני הייתי יכול, את שתי העיניים. עין תחת נכון, עין תחת עין, עין תחת עין. מה זה עין תחת עין? נכון? עין תחת עין, מה יש מעל האותיות עין? הרי עין היא תחת עין. אז מה יש באותיות עין? איזה אות יש מעל עין? מעל עין איזה אות מגיעה? פ. פ. איזה אות מגיעה מעל יוד? כף. פ. איזה אות מגיעה מעל נון? <חף> כסף! <חף> יש עין תחת עין. <חף> הקדוש ברוך הוא אומר שאתה... עושה שטויות, אתה פוגע בי, אתה פוגע באנשים, אתה עושה דברים אסורים, אז אני אעשה איתך עין תחת עין. ואיפה אני אפגע בך? בעין שפגעת בי. אני אקח לך את הממון שלך כי עברת על החוקים שלי. ואם האמנת בעין של אנשים עליך, גם עין לא תישאר לך. אם הקדוש ברוך הוא החליט שפלוני הזה יצליח, וכולם מדברים עליו בשוק, הוא יצליח או לא? <אז> זהו, אז זו התשובה. זהו. הבנת? איזה מתוק אתה. הנה, שזה שיעור תורה. בשביל שמה שלא ידענו, נתחיל לדעת. אתה גם יש לזה תלמיד חכם. קהל קדוש תל אביב, איזה שעה הייתה לי פה, דודי. השיעור הזה כולו מוקדש, נשמת עמומה בת מסעודה, אשר קמה בן לטיפה, סמי דבורה בן סלימה, ולהבדיל... לתינוק רפאל יהודה בן ליאור שמחה, שיגדל ויגיע לתורה ומעשים טובים. Amen. אשור גם לרפואת דוד בן דבורה, דניאל בן ח... רינה, חנה בת תמר, ולהצלחת כל הקהל שנמצא כאן וצופה בבית. Amen. להצלחת מזמין הערב דודי יוסף, Amen. לבניו, Amen. לילדיו, לאשתו, Amen. לביתו, ולכל מי שאוהב אותו, והוא אוהב אותו. Amen. הקדוש ברוך הוא יזכה אותך, דודי. שיהיה פועלך ועמלך. ושכרך מן השמיים יהיה כפל אלפי אלפי אלפים כפליים ויתן לך השם כלבבך הטוב וכל עצתך ימלא ומעתה ועד עולם תראה לאור גדול ולביאת משיח צדקנו ולגאולה במהרה בימינו <אח> עם כל הקהל הקדוש אמן ואמן קהל קדוש <coughs> אני מבקש מכולכם בקשה אחת לא יותר אולי שני בקשות אולי שתי בקשות יש פה הרבה אנשים שאני רואה אותם פעם ראשונה. אני מבקש לכם, אני נמצא מלא, מלא, הרבה בתל אביב. באזור, כל אזור שאתם גרים בו, אני נמצא כל השבוע מפוזר 15 שיעורים. אני מדן ועד אילת. אני מבקש מכם, תוציאו טלפונים, אני אתן לכם מספר טלפון, שברגע שיש שיעור בעיר שאתם גרים בה, או נמצאים בה, אתם הראשונים תדעו לדעת שיש שיעור מחר או באותו יום. בבקשה מכם, אני אף פעם לא מבקש. פשוט אני רואה הרבה קהל שמגיע בתקופה האחרונה לשיעורים. קהל תוסס, חדש, מתקרב. אם אתם אוהבים אותי או את השיעורים שלי, קחו טלפון שאני אתן לכם. תוציאו אותו רגע מהכיס או איפה שהוא נמצא בתיק. תשמרו את המספר באנשי קשר שאתן לכם. שלחו הודעה, צרפו אותי שם ועיר. ולא משנה באיזה עיר אתם גרים, יש לנו תוכנה מיוחדת. קילומי, עשר קילומטר רדיוס מהעיר שרשמתם. ביום שיש שיעור, יום לפני או באותו יום בבוקר, תקבלו הודעה. בסדר? המספר להצטרפות לעדכונים שיש שיעור בעיר שאתם גרים בה, בין כאן, בין בבית, בכל מקום בארץ ובעולם. המספר לעדכונים זה 050, שמרו באנשי קשר, 63-222-63. אני אחזור על המספר, המספר הוא 050-63-222. שש שלוש, לכו הודעה, צרפו אותי שם ועיר, יצרפו אתכם. דבר שני, מי שרוצה, רוצה להזמין שיעור תורה, המספר להזמנת שיעור תורה זה 052-977-1033. קהל קדוש, שעה מתוקה מדבש הייתה לי, חמה אש, אבל עם בסיס אחד, ידיעה אחת ברורה, תובנה אחת שאי אפשר לערער עליה. שמי שבטוח, או חושב, או מרגיש שיש עליו עין הרע, זה רק בגלל שהוא מאמין שיש עליו עין הרע. כי הוא הסיר את עיני השם ממנו, והסיר את כוחו של השם ממנו, כי האמין שיש כוח בעולם שיותר חזק מבורא עולם. זהו. ברוכים תהיו קהל קדוש. רבי חנניה בן הקדשיה אומר, הצעה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל ולפיכך ארבעה ימים תורה ומצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש